משרד יש לשליחויות 2000. אמרו לי שיש צ'ק לשליחויות 2000. דני. דני, בנבט סימון אמרת יש צ'ק? אני פה במשרד, הפקידה עוד לא הגיעה. יש כאן איזה בחור נחמד שמברר לי איפה הצ'ק, כי הוא לא מוצא פה שום צ'ק. הבנתי שאתם הודעתם לו שיש צ'ק. עכשיו הוא לא עונה לי. מה אני שומע? טוב, תודה רבה. אין בעיה, בסדר גמור. טוב, אין בעיה, תודה. מזור שיפר עליי, דני, מזור שיפר עליי. אני יורד למטה. טוב, קיצור, חברים, בלייב רציתי להגיד לכם תודה רבה לכל מי שהצטרף, כל מי שצפה, כל מי שתרגם, כל מי שחיבק, כל מי שנתן מחמאה טובה. בכלל, בתקופה האחרונה אתם באמת מפרגנים בצורה יוצאת דופן. מקבל הרבה פרגונים והרבה מחמאות, והרבה אנשים מצטרפים לקהל, לערוץ, וזה מדהים, זה מדהים, כל פעם חדש. חוץ מזה,
אנחנו ממש לפני פורים, ממש ממש לפני פורים, כמה ימים לפני פורים, בשנת 2018, עוד שנה, עוד פורים. אני רוצה לאחל לכם חג פורים שמח, שתבלו, תהנו, תשמרו על עצמכם, בלי טעויות, בלי שטויות, כל הילדודס האלה שאוהבים את הפיצוצים למיניהם. אני אספר לכם סיפור אמיתי, חברים. רוצים לשמוע? כשהייתי ילד בן 15, הייתי ילד בן 15, בן 16 נדמה לי, משהו כזה, אז קניתי נפצים. אבל אלה נפצים שקשה היה להשיג, אני זוכר, ואותו בחור, אותו בעל חנות, הביא את הנפצים האלה והביא ממש קצת, הוא לא הביא הרבה. והנפצים האלה זה נפצים חזקים מאוד, מאוד חזקים. וכשאני פוצצתי אותם, ילדים, השכנים של הבניין, נכנסו למשטרה, ואז המשטרה הגיעה. המשטרה הגיעה והחליטה... המשטרה הגיעה, צלצלו למשטרה, והמשטרה הצליחה לתפוס אותי. הייתי ילד בן 15-16, משהו כזה. ואני אומר לכם, אני אספר לכם את הסיפור הזה בשביל שאתם לא תעשו טעויות. שתבינו, היום אני בן 46, זה היה לפני 30 שנה. לפני 30 שנה. ואז תפסה אותי משטרה, הייתי עם האח הקטן שלי, עם אחי. היום הוא נשוי, יש לו ילדים, אבל לא קשור, אנחנו גדלנו מאז. ובאמת באותו רגע הכניסו אותי לניידת, ילד בן 16, בן 15, לא בדיוק זוכר, הכניסו אותי לניידת, אותי ואת אחי, ולקחו אותנו לתחנת המשטרה, הושיבו אותנו מול חוקר, ובקיצור, היום, 30 שנה אחרי, יש לי רישום פלילי, זה לא תיק, כי התיק נסגר. אני זוכר, התיק נסגר, לא היה משפט, לא היה כלום, אבא שלי בא ושחרר אותי בערבות, והיום יש לי רישום, היום אחרי 30 שנה יש לי רישום פלילי על החזקת אמצעי לחימה וחומר מסוכן. אתם מבינים מה קורה פה? כל מי שמתעסק עם נפצים ודברים שעושים הרבה רעש בפורים, שיקח בחשבון שאם שוטר תופס אותו, הוא מקבל תיק פלילי. כי זה אסור על פי חוק, זה נחשב בחוק צעצוע מסוכן, יש חוק כזה. ומי שמתעסק עם נפצים ועם כל הדברים האלה, הוא עושה משהו בניגוד לחוק, ואסור לגעת בזה, אסור להשתמש בזה, בטח שבטח לא למכור את זה, כי אז זה דבר הפצה. וחבל, חבל שילד בן 15, 16, 17, 14, יישב מול חוקר נוער ויקבל טראומה, כי זה באמת לא נעים שההורים יבואו וצריכים לשחרר אתכם מהתחנה. ואני אומר לכם, תתרחקו מזה כמו מאש, זה רק צרות, רק צרות. זה לגבי פורים וכל הקטע של הנפצים. חוץ מזה פורים, חג שמח, תתחפשו, תהנו, תבלו. פורים ופסח זה סוג של, איך אומרים, סוג של עונת מעבר מהחורף המעצבן והגשמים למשהו יותר רגוע, מזג האוויר יותר בהיר, יותר חם. פורים ופסח בשבילי זה סוג של עונת מעבר, זה פשוט כיף לצאת מהגשם והקור לחום, לשמש. אז באמת, צריכים לשמוח בפורים, לילות, לבלות, אבל תשמרו על עצמכם ובלי שטויות. טוב, דני, מה עכשיו? מה קורה? אני בא
בא אליך, בא אליך. חברים שלי, שיהיה לכם שבוע נפלא, יום נפלא, ערב טוב, צהריים טובים, שיהיה לכם יום מדהים, ושבוע טוב לכולם, אמן. יום ראשון זה יום קשה, אבל לא נורא, עוד ארבעה ימים, עוד פעם יום חמישי, חמישי היום, חמישי היום.
כבר יש פה שני תל אביבים נחמדים מאוד שאני דווקא אוהב לעשות. קניון עזריאלי למשרדים, משרד עורכי דין שם, ועוד משרד עורכי דין, אבל בבניין החדש של עזריאלי. יש עוד מעט תפתחו שם קניון חדש, מנחם בגין 121. זה הולך להיות קניון 3 קומות, משהו נחמד, הבניין הכי גבוה בתל אביב. 63 קומות. 63 או 64 קומות. בוקר דבש. בוקר דבש. בוקר דבש. ראית? נותן לנו מתנה, טראמפ. מעביר לנו את השגרירות לירושלים. ביום העצמאות. אני אזמין אותו על האש. כל הכבוד. הוא מדבר, הוא עושה, הוא לא בלה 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 בלה. אתה מבין? זה מה שאני אומר עם טראמפ. אני למטה ניגש לאנרי, אין בעיה. אתה מבין? הוא כזה, תותח כזה, הוא לא מדבר. הוא עושה, הוא הבטיח, הוא עושה. בוא נראה. טוב. לא, ממש לא. אחלה מתנה קיבלנו. ביי, אחלה יום. אנשים לובשים ארוך כי אמרו גשם, אבל וואלה, מזג האוויר חם. חם, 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 פשוט כיף. פשוט כיף. בואו נדבר עם אותי לעבודה קצת, זה מעודד אותי, זה טוב. אין לי סטויות, יאללה. אין לי סטויות, רגע. אין הרבה עבודה, רגוע יחסית, בתקופה האחרונה חבל על הזמן. בראשון לחודש תמיד יש יותר, עכשיו ממש רגוע, כזה הכל בסלו מושן. לא קריטי, לא נורא, קצת לנוח. סך הכל, לא כל היום צריך להיות בלחץ בדבר הזה. בוקר טוב לך. מה נשמע, מאמי? מה קורה? לא קורה צ'ארו, אני יודע לא מבין. יש לי אדם עד 12, זה מבאס, כי כמו שירת גשם. עד מחר, עד יום שלישי, עד יום רביעי. עד יום רביעי בבוקר. יש עד לא יד עוד ברמת שעון, אבל לא נראה לי שיהיה, כי זה בפארק, ירד גשם. זה יום חמישי? לא, אז יום חמישי אז לא יהיה גשם. מי צם? איזה צם? אני
אני לא יכול לעצור, אני בלי כל ה... בלי כל ה... אי אפשר. הלך להכין כוס קפה. יש מצב, חברים, שביום שני, מחר, אני אקח לכם חופש, אני שירה את הגשם, אולי אני אנוח קצת, לא יזיק. חוץ מזה, שב-26 לשלישי, חברים, יש לי יום הולדת, אני בן 46, עצמי מסיבת הפתעה עם הילדה ואשתי. כן. נלך יום חופש, נלך, נסתובב, נו. כן, בטוח. בטוח. גם הכסף אני מאוד אוהב. נכון. נשלם, נשלם. מה? ילד של קיץ, של חום, לא של חורף, לא יכול לסבול גשם. יאללה ביי, יום טוב. ביי. לחשתי בטעות למעלה, אבל הנה עכשיו זה יראה. זהו. זהו. אתה צריך לקרוא זה עם הגופו. כל הזמן, אתה רואה, כל הזמן היא עובדת. כל הזמן היא עובדת. אז מה אתה עושה עם הדאטה, עם האינפורמציה שצילמת? תלוי, אני בגדול, יש לי מין, יש לי ערוץ יוטיוב. שאני מצלם שם ולוגים ואיך שאני נוהג. אז אני עורך את זה במעלה, אבל זה גם נגד עברי תנועה, זה גם נגד תאונות, זה גם...
והרבה מאוד, הרבה מאוד דברים יכול לעשות המצלמה הקטנה הזאת. יום טוב לך. טוב, זהו חברים. בואו נראה מה עכשיו. אני אשתה את הכוס קפה. אתם רואים חברים? אתם יודעים, אני כבר לא מעשן. אני אגיד לכם כמה זמן אני כבר לא מעשן. לא מעשן הרבה מאוד זמן. אתם רואים, קפה בלי סיגריה, מה תגידו על זה חברים? אחד שהיה צמוד לסיגריה כל החיים, מגיל 19 אני כל החיים, מגיל 19 התחלתי לעשן, ואני כבר לא מעשן היום כבר למעלה מארבעה וחצי חודשים. חבר'ה, 146 יום אני לא מעשן. אתם קולטים? 146 יום אני לא נוגע בסיגריה, אפילו לא אחת. אתם מבינים? איזה גיבור יצאתי? אל תתקרבו לסיגריות, אפילו לא לנסות, אפילו לא בצחוק, אפילו לא סתם. מהסיגריה הראשונה אתם מתמכרים, זהו. כן, דני, מה עכשיו? אינפיניטי עליי. אוקיי, אנחנו נצא ל-RSTIC. יש לנו ל-RSTIC במשולש, ואחר כך בברק כולה.
קיבל. אנחנו יוצאים עכשיו לתל אביב. יש לי לזרוק כמה מעטפות בתוך תל אביב. ממש אין עבודה. אם הוא שולח אותי בשעה 10:30 לתל אביב, אז חבל על הזמן. קנן עזריאלי, ברץ. עשר וארבעים בבוקר בסך הכל, ואני יוצא כבר תל אביב. זה אומר שבאמת אין הרבה עבודה. זה עבודה רגועה. מאוד רגועה. רואים גם, רוצה לזרוק את ה... תל אביב. קודם כל אני אעבור בגלילות, אני אעבור ליד הסינמה סיטי, אני אתדלק, אני אתדלק. נזוז לתל אביב. אני צריך למלות דלק. אמנם יש לי כמעט פול כמו שאתם רואים, אבל עדיין כמה טיפות האלה יעזרו לי במשך היום. אז אני מעדיף ללכת עכשיו למלות דלק, ואחרי זה נמצא לכיוון תל אביב. אתם יודעים שממש נהיה חם? אנשים, הרוח קצת התחזקה, אבל נהיה חם, נהיה כזה נעים כזה. יש רוחות חמות.
up in lights, he just wants to be heard. Whether it's the beat of the mic, he feels so unlike everybody else alone. In spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tox picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even is starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach. And now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% fear. Be 100% clear cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man, Ryu had the stupidest verses. Dude is the truth, now everybody giving them guest spots. And stocks through the roof, I heard him fucking with that stock. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Call him Ryu, he's sick and he's spitting fire and Mike. Got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with top. But a fucking nihilist porcupine, he's a prick, he's a cop. The type women wanna be within rappers, hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with Shinoda's taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat top. He's not your everyday on the block. He knows how to work with wood, he's got making his way to the top. He don't think it's a common on his name. People keep asking him, was it given that Bertha doesn't stand for an acronym? No, he's living proof, put a rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice, juice. Him and his crew are known around as one of the best, dedicated to what they do and give 100%. Forget Mike, nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs. הבניין הגבוה, הבניין הכי גבוה בתל אביב, ולשם אני צריך להגיע. וקודם הולכים להזמין לי, קודם להזמין לי ואחרי זה לבניין הזה המפורט הזה שאתם רואים.
הבניין עם השתי בניינים כאילו שנותנים לצד. ושניהם זה בנייני עזריאלי, רק שאותם להם זה עזריאלי הקניון והשני זה בניין מסביב. בוקר טוב אדוני, בוקר טוב כולם, בוקר טוב. נפגשים עוד מעט נפגשים שוב.